Вечерняя молитва состоит из двух частей. Первая часть – это чтение «Шма Исраэль» с благословениями. Вторая часть – молитва 18 благословений. Мы начинаем с первой части. Первая часть включает в себя короткое вступление, которое начинается словами «Вурахум», и после этого мы читаем два благословения перед самим чтением «Шма», три отрывка из Торы – это само чтение «Шма», и еще два благословения после чтения «Шма». Короткий кадиш, и мы переходим к молитве 18 благословений. «Ворахум, ихапер авон, влё яшхит, вирба лешивапо, влё яир кол хамато, адонай хошия, амелех яанейну, бьём курейну». Если бы у нас здесь был миньян, то мы бы с вами прочитали «Барху эт Адунай Амевурах», «Барух Адунай Амевурах» «Леолам ваэд». «Барух ата Адунай Элогейна мелех Аолам, ашер бидваро мари варавим, бехохма потех шарим увитвуна, משנה עיתים ומחליף את הזמנים ומסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב הרבים. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת, תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת, על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תלמוד תורתך ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נהגה יומם ולילה, ואהבתך אל תסיר ממנה לעמים, ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, שכבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, וחיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתותפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה אם שמוע, תשמעו אל מצוותי, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו, בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתי מטר ארציכם בעיתו, יורה ומלקוש, ואספת לגניך, ותירושך ויצריך, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, ואכלת ושבעת, ישמרו לכם, פן יפתה לבבכם, ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים, והשתחוויתם להם, וחרה אף אדוני בכם, ועצר את השמיים, ולא יגיע מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה, אשר אדוני נותן לכם. ושמתם את דבריי אלה על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידכם, והיו לתותפות בין עיניכם, ולמדתם אותם את ביניכם לדבר בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען ירבו עמכם, ויבנה בניכם על האדמה, אשר נשבע אדוני לבותיכם לתת להם, כי מהשמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת להם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי ואתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם אמת. ואמונה כל זאת וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו, ואנחנו ישראל עמו, עבדינו מיד מלכים, מלכנו הגואלנו מכף כל הארצים, האל הנפרע לנו מצרינו
והמשלם גמול לכל אויבי נפשנו. העושה גדולות עד החקר, ניסים ונפלאות עד אין מספר, אז שם נפשנו בחיים ולא נתן למות רגלינו, המדריכנו על במות אויבינו וירם קרננו על כל שונאינו. העושה לנו ניסים ונקמה בפרעו, אותות ומופתים בנמד ביניכם, המכה בעברתו כל בחורי מצרים ויוצא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם. המעביר בניו בין גזרי ים סוף ואת רודפיהם ואת צונאיהם בתהומות טיבה, וראו בניו גבורתו שבחו והודו לשמו ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. משה ובני ישראל לחנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם, מי כמוך בעלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה, זה אלי, ענו ואמרו, אדוני מלוך לעולם ועד, ונאמר, כפדה אדוני את יעקב וגאלו, מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. אשכבנו, אדוני אלוהינו לשלום, והמדנו מלכנו לחיים טובים ולשלום, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ותקננו בעצה טובה מלפניך, והושיינו מהרה למען שמך, והגן בעדנו, והסר מעלינו אויב דבר וחרב ורע ויגון, והסר שטן מלפנינו מאחורינו, ובצל כנפיך תסתירנו כל שומרנו, ומצלנו אתה כל מלך, חנון לרחום אתה, ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום אתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני, שומר עמו ישראל לעד. Если бы у нас был миньян, то мы бы сейчас произнесли все вместе Кадиш. А сейчас мы прочитаем это только для тренировки. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמה דברה קירותי ומליך מלכותי, ויצמח פורקני ויקרב משיחי, בחיי חון וביומיכון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה, ובזמן קריב, ואמרו אמן, יהא שמי רבה מברך, לעלם ולעלמי אלמיה. יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלל, שמי לקודשה בריחו, לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה, ואמרו אמן. מזקונצ'ילי צ'יטת, чтение Шма с благословениями, а также прочитали Кадиш. И теперь мы с вами читаем молитву 18 благословений Амида, куда позже было добавлено 19 благословение. Три шага вперед, поклон в начале и в конце первого и предпоследнего благословения, и в самом конце молитвы три шага назад. אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך, ברוך אתה אדוני, אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון גומל חסדים טובים וגוני הכל, וזוכר חסדי אבות ומביא גואל, לבני בניהם, למען שמו בערבה, מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים מתים אתה רב להושיע, מוריד הטל, מחלקל חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים ומקיים אמונתו, לשני אפר מרמוך בעל גיבורות ומדום אלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום ירללו חסלע כאל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה חונן מאיתך חוכמה בינה ודעת ברוך אתה אדוני חונן הדעת אשבנו אבינו לתורתך וקרבנו מלכנו לעבודתך ואחזרנו בתשובה שלמה לפניך ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחל לנו מלכנו כי פשענו, כי אל טוב וסלח אתה, ברוך אתה אדוני, חנון המרבה לסלוח. ראינה ועוניינו, וריבה ריבנו, וגלנו גאולה שלמה מהרה, למען שמך, כי אל גואל חזק אתה, ברוך אתה אדוני, גואל ישראל. רפאנו אדוני ונרפא, הושיענו ונבשע, כי תהילתנו אתה, ומעלה רפואה שלמה לכל מכותינו, כל מלך רופא נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, רופא חולי עמו ישראל.
ברך עלינו, אדוני אלוהינו, את השנה הזאת ואת כל מיני תבואתה לטובה, ותן ברכה על פני האדמה וסבאנו מטובה, וברך שנתנו כשנים הטובות לברכה, כאל טוב ומטיבתה, ומברך השנים, ברוך אתה, אדוני, מברך השנים. תקע בשופר גדול לחירותנו, וסרנס לקבץ גלויותנו, וקבצנו יחד מהירה מארבע כנפות הארץ לארצנו, ברוך אתה, אדוני, מקבץ מדחי עמו ישראל. השיבה, שופטנו כבראשונה, ויועצנו כבתחילה, ועשר ממנו יגון והנחה, ומלוך עלינו מהירה אתה, אדוני, לבדך, בחסד וברחמים, וצדקנו בצדק ובמשפט, ברוך אתה, אדוני, מלך אוהב צדקה ומשפט. ולמלשינים אל תהי תקווה, וכל המינים כרגע יובדו, וכל אויבי עמך מראי קראתו, והזידים מהרה תעקר ותשבר ותמגר, ותחלם ותשפילם ותכניים במרב ימינו. ברוך אתה, אדוני, שובר אויבים ומכניע זידים, על הצדיקים ועל החסידים, ועל זקני שארית עמך בית ישראל, ועל פליטת סופריהם, ועל גירי הצדק ועלינו, יהמון הרחמך, אדוני אלוהינו, ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת, ושים חלקנו עמכם, ולעולם לא נבוש כי בך בטחנו, ועל חסדך הגדול באמת נשענו, ברוך אתה, אדוני, משען ומבטח לצדיקים. ולירושלים מרחה ברחבים תשוב, ותשכון בטוחה כאשר דיברת, ובנה אותה בקרוב בימינו, בעניין עולם וכיסא דוד עבדך, מהירה לתוכה, תכין, ברוך אתה, אדוני, בונה ירושלים. את צמח דוד עבדך מהירה תצמיח, וקרנו תרום בישועתך, כי לישועתך קיווינו כל היום, ומצפים לישועה, ברוך אתה, אדוני, מצמיח. קרן ישוע, אב הרחמן, שמע קולנו, אדוני אלוהינו, חוס ורחם עלינו, וקבל ברחמים וברצון את תפילתנו, כאל שומע תפילות, ואת החנונים עתה, ומלפניך מלכנו, רקם אל תשבנו, חוננו וענינו, ושמע תפילתנו, כי אתה שומע, תפילת כל פה עמך ישראל ברחמים, ברוך אתה, אדוני, שומע תפילה. רצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל ובתפילתם שעה, ואשב את העבודה לדביר ביתך ואישי ישראל ותפילתם, מהירה באהבה תקבל ברצון, ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון. מודים אנחנו לך שאתה הוא אדוני אלוהינו, ולאוהב אותנו לעולם ועד, צורנו צור חיינו, מגן אישנו אתה הוא לדור ודור, נודה לך ונספר תהילתך לחיינו מסורים בידיך, ועל נשמותינו הפקודות לך ועל ניסיך שבכל יום עימנו ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת ערב ובוקר וצהריים, הטוב כי לא חלו רחמך והמרחם כי לא תמו חסדיך, מעולם קיווינו לך. ועל כולם, יתברך ויתרומם ויתנשא, שמך מלכנו תמיד לעולם ועד, וכל החיים יודו חסלע ויהללו ויברכו את שמך הגדול באמת לעולם כי טוב, האל ישועתנו ועזרתנו סלע, האל הטוב ברוך, אתה אדוני, הטוב שמך ולך נאה להודות. שים שלום, טובה וברכה, חיים חן וחסד ורחמים עלינו, ועל כל ישראל עמך, ברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך, כי באור פניך נתת לנו, אדוני אלוהינו, תורת חיים וערבת חסד, וצדקה וברכה, ורחמים וחיים ושלום, וטוב יהיה בעיניך לברכנו, ולברך את כל עמך ישראל בכל עת, ובכל שעה בשלומך, ברוב עוז ושלום, ברוך אתה, אדוני, המברך את עמו ישראל בשלום. יהיו לי רצון מרפי, והיגיון לבי לפניך, אדוני, צורי וגואלי אלוהי, נצול לשוני מירה, ושפתיים ידבר מרמה, ולמקללי נפשי תדום, נפשי כאפר לכל תהיה, פתח לבי בתורותיך, ואחרי מצוותיך תרדוף נפשי, וכל הקמים והחושבים עליי לרעה, מהירה, אפר עצתם, וקלקל מחשבותם. עשה למען שמך, עשה למען ימיניך, עשה למען תורתך, עשה למען קדושתך, למען יחלצון ידידיך, הושיע ימיניך וענני, יהיו לי רצון מרפי, והיגיון לבי לפניך, אדוני צורי, וגואלי עושה שלום בברומיו. הוא יעשה שלום עלינו,
ועל כל ישראל, ואמרו, אמן, ירצו מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך, ושם נעבודך בעירה, כי מעולם וכשנים קדמוניות, וערבה לאדוני מנחת יהודה וירושלים, כי מעולם וכשנים קדמוניות. На этом и закончили читать молитву 18 благословений. Если бы у нас был миньян, мы бы прочитали Кадиш Шалем. И мы переходим к следующему небольшому отрывку. Это отрывок Псалом 121. שיר למעלות, אשא עיני להרים מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ, אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צילך, על יד ימיניך, יומם השמש לא יקקה וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. Также идет небольшой кадиш, конечно, в синагоге. И последний отрывок. Сфират Омер, это когда мы находимся между Песахом и Шавуотом, и мы читаем «Алейну лешабеах». «Алейну лешабеах, ладон аколь, латет гидула лиуцер берешит, шело асану кегоей харацот, вело саману кемешпахот хадама, шело сам хелькейну кагем, вегоралейну кехол хамунам, שהם משתחווים לחבל וריק ומתפללים אל אל לא יושיע, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי מלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוצאת ארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינת עוזו בגובהי מרומים, ואלוהינו אין עוד אמת מלכנו אפס זורתו, ככתוב בתורתו וידעתך היום, ושבותה אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. על כן, נקווה לך, אדוני אלוהינו, לראות מהירה בתפארת עוזך, להעביר גילולים מן הארץ והאלילים קרות תקרתון, לתקן עולם במלכות שדי, וכל בני בשר יקראו בשמך, לפנות אליך כל ראשי ארץ, יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרה כל ברך, תשווה כל לשון לפניך, אדוני אלוהינו, יכרעו ויפולו, ולכבוד שמך יקר ייתנו, וקבלו כולם את עול מלכותיך, ותמלוך אליהם מהרה לעולם ועד, כי המלכות שלך היא עול מעט תמלוך בכבוד, ככתוב בתורותיך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, וחיי אדוני למלך על כל הארץ, ויום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. זה הקונצ'ילי מליטבו. מעריב.